יודעת, כל הפורים הזה לא... אנשים לא יוצאים, לא עובדים, לא מבלים, לא שותים, לא ברור לי כל אחד הזה. יש אחד שעמם. אני הולכת הביתה לישון. Dance. קיצר, אני לא מבינה מכל הדיבורים האלה על מסיבה, פורים, שמורים. מה הולך? קרחנה! תפסתי פה חיית אדם בג'ונגל. את תדבר, רק יודעת לעשות רעש. תודה רבה, פורים 2011 היה מדהים, אתם גדולים, אין. וואלה.